התרחבות המשפחה היא מאורע משמח ומרגש, במיוחד עבורנו ההורים. אך בו בזמן מתעוררת עמוק בתוך הבטן דאגה לא קטנה ולא מעט שאלות הקשורות באיך האח הגדול יקבל את התינוק החדש. איך הוא יגיב כשיבין שהאהבה והזמן שלנו מוענקים לילד נוסף? ואיך אפשר להקל על ההסתגלות של הילד הגדול וגם שלנו ההורים לכל השינויים המבורכים? השאלות הראשונות שואלות הן איך ומתי מספרים. קודם כל, עבור הילדים, כל הילדים, בכל הגילאים, אין צורך להרבות בפרטים אנטומיים ובציורי הדמיה. עכשיו נחלק את הפרטים שכן נותנים לפי שלבים. בשלב שהפעוט שם לב או שהבטן כבר נראית, אפשר לשתף אותו בצורה פשוטה ונינוחה, שלאימא יש תינוק שגדל אצלה בבטן. כשהתינוק יהיה גדול מספיק, הוא יצא החוצה והוא יהיה אח שלך. בשלב שלקראת הלידה אפשר כבר להוסיף שאימא תלך לכמה ימים לבית יולדות ותביא את התינוק הביתה. בשלב שהפעוט יבוא לבקר אותך בבית היולדות, ספרי לו שזה אח שלו, שגדל בבטן שלך. אל תחששי להביע חיבה ואהבה כלפי התינוק מול הילד, שמא יקנה. להפך, חשוב שהוא ירגיש ויפנים מהרגע הראשון שבמשפחה שלכם יש מספיק נשיקות וחיבוקים עבור כל הילדים. שתפי אותו בכך שחשבת עליו, התגעגעת אליו בזמן שלא נפגשתם. כדאי לעשות את זה גם בזמן שהפעוט חוזר מהגן, לאחר שהיית כל היום בבוקר עם התינוק. ילד קטן צריך קודם כל להיות בטוח שהוא אהוב ורצוי, ורק לאחר מכן הוא יתפנה להכיר את התינוק. טיפ קטן שאפשר לעשות בשלב שבו תחזרו הביתה עם התינוק החדש. ספרו לילד הגדול על תקופת הינקות שלו. הראו לו תמונות מהשנה הראשונה. תראו לו איך הוא היה כתינוק ואיך הוא גדל להיות הילד הנפלא שהוא היום. שיראה שגם הוא ינק בידיה של אימא, שגם אותו אבא רחץ בגיגית הקטנה, שידע שהוא לא מפסיד כלום. הכי חשוב, הורים יקרים, תשתחררו מרגשות האשמה הכרוכים בהרחבת המשפחה והוספת אח לנסיך. אחים זה דבר טוב. יחסים עם אחים הם חוויה והזדמנות לצמיחה וגדילה של כל המשפחה. אלה יחסים שאין להם תחליף בשום מסגרת חברתית אחרת. זאת אפשרות נפלאה להשתפשף בחוקי החברה בתוך מסגרת קטנה ואוהבת. רוצים עוד פרטים? ייכנסו לפייסבוק שלנו או לאתר www.goodies.tv.